ביקשו ממני בקשה שאף פעם לא נתבקשתי. פה יש בית חולים צמוד למבנה הזה, יש בן אדם גוסס שם, שעות אחרונות עברו הרופאים, הוא מתחנן לראות אותי לפני שהוא נפטר. עליתי אליו עכשיו, אבל מהכאבים והייסורים שהוא סובל, בדיוק לפני חצי שעה שעה נתנו לו אינפוזיה עם סמי הרגעה, הוא נרדם, ניסו להזיז אותו, אי אפשר להזיז אותו. טפ קטן, שומע קלטת שלי כל הזמן בלי הפסקה, כל הזמן בלי הפסקה, הוא רוצה להיפטר רק בדרך כזאת, מחובר לקדוש ברוך הוא. ממש מזעזע לראות דבר כזה, אבל בן אדם דבוק בקדוש ברוך הוא, אומרים אלה שסביבו לא התלונן פעם אחת חלילה על מה שקרה. פעם אחת סובל ייסורים איומים, כל זה כאין וכאפס. מחובר לקדוש ברוך הוא עם אינפוזיה רוחנית, אדם כזה ישיב את נשמתו לאריך בשמיים בטהרה, אשרה ואשרה. זאת אומרת, אם אדם זוכה להכיר את האמת והוא מחובר אליה, גם אם חלילה מאורעות העולם הזה יהיו קשים, כיוון שהוא יודע שהכל נעשה בדין ובמסורה על ידי הקדוש ברוך הוא כדי לנקות את האדם טרם צאתו, הרי כל הכאבים והייסורים שיכול לעבור אדם בעולם הזה הם כאין וכאפס לעומת מה שעלול להיות עמו בעולם העליון כשהוא יצא מכאן, ואפילו בלי עונש שהוא שקול כעונש פיזי או בדמיון לפיזי. רק עצם הבושה שאדם יעמוד ויראו את השטויות שהוא עשה, את המעשים שהוא עשה, את הדיבורים שהוא דיבר, רק הבושה הזאת שהאמת תחשף לפניו, זה עונש היום ונורא. אבל אדם שזוכה להיות מחובר לתורה, לקיים את מצוותיה, להתנהל בתהלוכותיה, עד הרגע האחרון כמו זה שראיתי, אשרה ואשרי חלקו בעולם הזה ובבא.